אגודת עמי, אגודה שמספקת שירותים לאנשים עם מוגבלות שכלית התפתחותית ברחבי באר שבע. החזון של האגודה זה לאפשר לחניכים מוטבים שלנו לחיות חיים כמה שיותר מלאים וכמה שיותר דומים לכל מה שאחד ואחד מאיתנו עושה בחיים הפרטיים שלו. וזה בא לידי ביטוי גם בהקמה של חדר הספורט פה במתחם בית כהן, שהמטרה היא שבאמת תהיה לחניכים שלנו אפשרות של בחירה לקיים פעילות ספורטיבית במקום שיהיה להם כיפי ונעים ומאובזר בצורה מודרנית, ולא נופל משום חדר כושר שאנחנו היינו הולכים אליו להתאמן בחיים הפרטיים שלנו. ובאמת לפני שנה וחצי הצלחנו להגשים את המשאלה הזו, משאלה שלנו, שיהיה לנו מתחם כושר. המתחם הזה הוא מאוד דומה לחדר כושר רגיל, אבל בשונה ממנו אנחנו לא מסתכלים רק על תפוקות ורק על התקדמות בהיבטים הפיזיולוגיים, לא בודדים דופק ולא בסיום כל אימון מדגישים לכל חניך וחניך כמה הוא הצליח לעשות מבחינת הזמן או מבחינת המשקולת או מבחינת הכוח והסיבולת. אנחנו מדברים פה קודם כל על השתתפות. המגמה היא שכל הדיירים של המסגרת שלנו ישתתפו בחדר הספורט, כל אחד ביכולתו. עבור חלק מהם, המטרה הראשונה זה שהם ייכנסו לחדר אפילו 10 דקות בשבוע. אם נצליח לעבור אחרי חודש-חודשיים לרבע שעה, או אולי אחרי חצי שנה לחצי שעה, אנחנו נהיה מאושרים מעצם זה שהצלחנו להטמיע את זה, שהחשיבות לקיום פעילות גופנית סדירה ורציפה מומשה. עבור אחרים שיש מוטיבציה, באמת אנחנו מדברים גם על מדדים של שיפור בהיבטים הגופניים. הרבה מאוד אנחנו מדגישים ועובדים עם הצוותים שנמצאים בתוך חדר הספורט, על זה שאימון צריך להסתיים באיזושהי עבודה ותחושה של הצלחה. סוג של כמו סגירה של איזשהו תהליך רגשי שעושים עם חניך בטיפולים אחרים, גם כשהוא מסיים אימון בחדר הספורט, צריך לשבת איתו, לראות מה הייתה התוכנית, מה היו היעדים לאותו יום, להדגיש את החוזקות, שגם אם אותו דייר לא הצליח לעשות את מה שהוא דמיין שהוא יוכל לעשות, אז כן אנחנו כצוות נסגור ונצביע לו את מה הוא כן הצליח ומה אנחנו חושבים שאולי נצליח בפעם הבאה טוב יותר. אני תמר ציון, אני חושבת שהפילאטיס זה מאוד חשוב לגוף ולבריאות. בשביל להוריד את המשקל ולהארכת החיים חשוב שפילאטיס. חנה, את רוצה לספר על הספורט שאת עושה בחדר פה? כן. מה את עושה פה? אני מתאמנת שעל מנת להוריד במשקל, אני מאוד שמחה שזה ככה. כן? את שמחה? את אוהבת להתאמן פה? כן. מושקעת המון מחשבה תוך כדי טיפול על ביסוס הדימוי העצמי והתחושה של המסוגלות. כי חלק מהדיירים שלנו, כמו שאין להם מוטיבציה, לחלק מהם גם אין איזושהי הסתכלות על עצמם כמסוגלים. מאוד מהר הם יגידו, לא, אני לא יכול, וירימו ידיים וירצו לקום מהתרגיל או אפילו לצאת מהחדר. ולכן בכל צעד וצעד שאנחנו עושים, אנחנו מנסים להדגיש להם את היופי במה שהם כן הצליחו לעשות, ואז להציב איזשהו רף שהוא אתגר במידה הנכונה עבורם. כלומר, אם מישהו מצליח ללכת 10 דקות, אז נדבר איתו על עלייה ל-11, אבל עבור אחר שהצליח ללכת 2 דקות ברצף, אז אנחנו בהתאמה נציב לו רף לפעם הבאה שהוא 2 דקות ועוד 10 שניות, וכל הזמן לחזק את ההצלחות. נכון, את הלב, זה אומר לנו כמה פעמים הלב דופק בדקה אחת, נכון? יפה. אז יש לנו כמה כתוב? לב, 100 כתוב, 102, אתה רואה? 102 פעמים בדקה.